שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נוסיף הערות וידאו, וידאו קומנטס, לקורס של מערכת מודל. וידאו קומנטס או הערות וידאו ניתן להוסיף במקומות רבים ברחבי הקורס. ניתן להוסיף אותם בעמוד הראשי. באזור הזה, בעזרת הוספה של פסקה מעוצבת או לייבל. ניתן להוסיף אותם כקישור, בתוך קישור, בעמוד פנימי, כאשר מוסיפים פייג' או דף תוכן מעוצב. ניתן להוסיף אותם בקבוצת דיון, בהנחיה לסטודנטים או בכל פוסט, בכל פרסום של דיון או תגובה לדיון. ניתן להוסיף אותם בכל עמוד של רכיב וויקי או בלוג. ניתן להוסיף אותם בצד, להוסיף סוג של משבצת תוכן מסוג תוכן מעוצב או HTML ולהוסיף את זה בצד. אני מתכוון להוסיף כעת את הערות הוידאו לעמוד הראשי בעזרת פסקה מעוצבת. אני עובר למצב עריכה, בוחר במשאב resource מסוג label, פסקה מעוצבת, ובשלב הזה עובר לשירות האינטרנט OpenTalk, אשר מאפשר לי לשבץ מספר רכיבי וידאו שונים במערכת מודל. קליק. קיימים פה מספר רכיבים. אני בוחר הפעם ברכיב הזה Talk Booth Embedded Beta. מאפשר למשתתפים להקליק ולשלוח הודעות וידאו. כיוון שנרשמתי בעבר, אני מזין דואר שאינו אמיתי. שימו לב, פיסת קוד אותה ניתן לשבץ ויש לשבץ במערכת מודל תשלח אליכם בדואר כגיבוי. אני פשוט לוחץ על הכפתור get code. מופיע פה הקוד, מסמן את כולו, קופי מעתיק, וחוזר לקורס מודל, עובר למצב HTML, ומדביק את הקוד paste. עדיין לא מופיע דבר, אני בכל זאת save and return to course, מסיים וחוזר לקורס. בואו נרענן. שימו לב, רעננתי את הדף. אפשר אפילו לצאת ממצב עריכה. כעת מופיע לנו כפתור. כל סטודנט, תלמיד, מרצה ומורה יכול להקליק על הכפתור, פתח לנו חלונית קטנה של הקלטת וידאו ואודיו, וכל תלמיד יוכל להקליט את עצמו בצורה מאוד פשוטה על ידי הכפתור הזה. מי שיש לו מצלמת וידאו יופיע כאן סרטון וידאו שלו. זו למעשה כל הפעולה, הפעולה הייתה מאוד פשוטה. בברכה ובהצלחה.